לא כל כך טוב, יש בית ספר מחר, אולי נדחה את זה? קבענו כאילו, מה שתפנת לי עכשיו? לא, תנו מה נגיד להורים? איזה שקל בבנק קטן, לא שימו לב. טוב, זה בשבע, נכון? כן, תביאי את מה שדיברנו עליו. היי, עובד איתה, סיגרות. תצביע את הסיגרות, תביאי. מה את עושה? תגידי את זה. מה, את רצינית? כולה קצת קוק, יאללה. לא, זה לא שסיכמנו, אבל... מה קרה? היום באמת נראה. לא, אתן בטוחות? כן. כן, מה? כבר עשינו את זה, לא? את שטויות, לא? יאללה. Thank you.